כן, זהו, רגע, אבל אם באמת תקצר. זה חברת קדישא הגיעה. חברת קדישא. לא שישים כיפה. שלושת רחים הצטרפו. תראה, תקשיב, אם אתם רוצים, אפשר, כי הרי, נכון, ככה זה יוצא מלמעלה. אז אולי כבר, עם המכוניות, ישר, באים המון אנשים לשער תמר, המון. ויש הרבה ספדים, זה? אם יש עכשיו רק רואים אותם? לא, הוא רוצה להוציא מהשער הרגיל. לשער הרגיל. אוקיי, ומשם אחרי זה נעלה עם המכוניות למעלה. כן, בסדר. מוטי, שים כיפה, מוטי. מוטי. לא משנה, אם עפה עכשיו ברוח, לא משנה. אחרי זה, לא מתעלמים, לא משנה. הוא הגיע לרמת משתיים. אז אתם רשמתם כבר משהו. זה לא כבר וואו, זה שמה. יד רמת דוד. רגע, אתם רוצים לחכת לשעה, נכון? בשעה 3. עכשיו 50 ו1, 2, 50. 5 עליהם, נתחיל? יש עלינו. יהודה, יצידם אפילו ב5 להתחיל. 5 עליהם, בסדר 5 דקות. אוסנת. כן, אנחנו עכשיו, אהלן יעקב. יעקב! יגאל, אהלן. כן? אמור לצאת. ליאת, שים את הכיפה, תמצאי את מוטי. ליאור ותגידי לה כבר לבוא ולהתחיל להשמיע את השיר. מוטי, שים כיפה, מוטי. קהל נכבד, בבקשה להיכנס לאולם, להתקרב לכאן.
אפשר? אנחנו רוצים להתחיל בסדר הלוויה. טוב, כאן נכבד, בבקשה מכולם לשמור על השקט של הפלאפונים גם כן, בבקשה, לדבר אותם, שלא יפריעו לנו במהלך טקס הלוויה. אנחנו מוצאים את הלוויה של המנוחה הנכבדת, אמרת, לאה לוסי, עמדו בת רוזה ומרדכי, עליה השלום. אז תחילה דברי הספד של בני המשפחה, בבקשה. ליד הרמקול. ראשית אני רוצה להודות לכל הקהל הנכבד שהגיע לפה היום. אני מודה לכם מקרב לב בשם אמי וכל המשפחה על הכבוד שאתם נותנים לה ומביאים אותנו עד הלום. רוצה לציין בקצרה, אבל ממש בקצרה, מספר מילים. אמא היא מילה אחת של עולם ומלואו. אמא של נתינה אחת גדולה. אמא קטנה בגוף, אבל גדולה מהחיים. אמא שלי הייתה פשוט קשה לתאר במילים, אבל הייתי מגיע אליה, אני שואל אותה, בקצת הבנה שהיה לה בשנים האחרונות, ¿Cómo estás, querida? מה איתך? todo está bueno, אבל תמיד הכל בסדר. קרס קומר, קרס בבר, רוצה לאכול, לשתות, לא, todo está bueno. בקיצור, אני רוצה להגיד במשפט אחד, היה לי את הזכות הגדולה להיות הבן שלך. תודה אמא. תפילי אותו, ליאור, ברקע. טוב, שתדבר לו. אמא יקרה לי יקרה, אמא חביבה לי חביבה. שיר קטן השיר לך, שאוהב אותך מאוד מאוד, הרבה הרבה. איך נפרדים? מה אומרים? יש כל כך הרבה לספר. אישה צנועה, רעיה למופת, בת מסורה להוריה, אחות נפלאה, אם לביאה, סבתא לתפארת. פשוטה, עם חוכמה חיים של פרופסור. יפה טבעית, פנימית וחיצונית. שמחה בכל דבר קטן. אותה חותם ענק בליבנו. ולא רק על בני משפחתך, אלא על מאות ואלפי אנשים שבזכותך עשו התאמות ושינויים לכיבוד הוריהם. על הבורקס והפילה שלך גדלנו ועל עוד מטעמים רבים. תמיד הכל בושל באהבה. ארוחות שישי שבת בבוקר, טיולים משותפים, הרבה זיכרונות.
בשנים האחרונות חווית מכאובים וקשיים, אבל תמיד נשקת, חיבקת, שיתפת פעולה עמנו, לא נכנעת. תמיד ביקש אחדות משפחתית, ביחד. אהבת את החיים ומשפחתך הייתה מקור גאוותך. כל נכדה ונכד זכו ממך לאהבה וחמימות אינסופית. על שירייך וברכייך הם גדלו עם שירי לתורה, לתורה. אמא, ננצור בלבנו שנים של נתינה, אהבה, חמלה, זיכרונות טובים, ריבועות זיכרונות מפסיפס חיים המכיל את תולדות הארץ הטובה שכה התגאה בה ובסמליה משנת 1944 בארץ בבת גלים. שירי המדינה, התקווה, ירושלים של זהב, דוד מלך ישראל היו טמונים בהווייתך. את בליבנו תמיד. כעת את מצטרפת לאבא שחיכה לך ואותו כל כך אהב, להורייך, אחייך ואחיותייך שתמיד קראת להם. נוחי על משכבך בשלום והיא מליצת יושר על כל משפחתך, חיילי צה"ל וכלל עם ישראל. ברשותכם, מספר מילים נוספות על מי שנמצאת ושכמותה הרבה בנות. מלבה. מלבה היא העובדת שסעדה את אמא. הייתה כבה. בזכותה היא מחנאות שלי. Thank you, Melba. אמא, אנשים יקרים מכובדיי, אני רוצה עכשיו לספר לכם קצת על לאה אמי אורתי, אישה צנועה וענווה, אוהבת האדם באשר הוא, בעלת לב גדול וחמלה גדולה לסובביה. היא עלתה לארץ בגיל 7 מטורקיה עם משפחתה, מתוך ציונות ושייכות, אישה פטריוטית היא הייתה. בכל פעם ששמעה את התקווה, עיניה היו נוצצות ומזדקפת. ידעה היא הרבה אהבה, את כל שירי ארץ ישראל היפה, שושנה דמארי, יורם גאון את הרומנסרות שלו, וכמובן את יפה ירקוני. היה להורים תחביב לטייל בעולם, אני חושב שהיא הייתה כבר בשלושת רבעי העולם. הייתה לי אמא בעלת לב ענק וגוף קטן. כשנפצעתי בשלום הגליל בשנת 82, הוריי היו אצל אחי יעקב באוסטרליה. ובמרחק כה רב הגישה משהו בגוף. אני ובנה הצעיר, אשר תמיד העניקה לי אהבה מיוחדת. היה לנו הומור משותף. היינו שרים ביחד שירים, בלדינו. כל פעם שהייתי מבקר אותה ובא לקפה, היינו מתפנקים בקרמשניק וסברינה. כשבגרנו האחים והיינו בעלי משפחות, היינו עושים את החגים אצל אמא, וכמובן ארוחות שישי משותפות. והייתה אף מזמינה את משפחת קלותיה והם העריכו זאת מאוד. כל אחד מילדיי זוכר את סבתא באהבתה ובפינוקים שלה. אחת זוכרת את הגלידות, אחת את הבורמלוס והבורקס והפילס, והקטן, הם כמו האורש של סבתא והקטיסות. כמובן גם שכל חג, בכל יום הולדת, היא דאגה לתת להם דמי כיס. היא קראה לזה פורימליק, חנוכליק, פסחליק, ולא היה צריך סיבות נוספות. היא הייתה נותנת ביד נדיבה כל כך רגישה. אני אספר לכם משהו. כשביתי ניצן באה לבקר אותה עם בנותיה וראתה את הנינה הצעירה שלה, מתוך אינסטינקט היא מחלצה כמעט שד. נאמנה לבעלה ומשפחתה, אהבה שמחות, שירים וריקודים, סיפורי נוסטלגיה שהיינו מזכירים לה, והיא הייתה מתגלגלת מצחוק. אמא נוחי על משכבך בשלום, היא רפוזה דתי.
אבא שומר לך מקום לידו. יהי לנו מליצת יושר לי ולמשפחתי. אהבתי ועדיין אוהב, תחסרי לי מאוד. אני עוד אבוא לבקר אותך. תודה, דורון בנך הצעיר. סבתא לאה יקרה, מיאלמה, אנחנו נפרדים ממך היום בכאב גדול, אך גם עם תחושת הקלה על כך שאינך כאובה יותר. בשנים האחרונות כבר לא היית סבתא, איתה יובל, לידור ואני זכינו לגדול. זאת שתמיד שואלת אם אנחנו רוצים גלידה, מקלפת תפוח ועושה נחש ארוך ארוך ארוך, או מספרת סיפורים עד הלילה. אך גם בזקנה ובכיהיון מצאת חן, והיו רגעים יפים. זכית לראות אותי תחת חופה עם יואבי, דסנדה, דנוביה, כמו שהיית מברכת אותי. ואפילו הבנות שלי, הנינות שלך, הביזינייטות, נועם ושחר, זכו להכיר אותך, גם אם לפרק זמן קצר, ואני מודה על כך מאוד. שולחים לך חיבוק גדול ומקווים שאת שלווה עכשיו, יחד עם סבא שלמה. אדיוס, קרידה מיוס, אוהבים, הנכדים והנינות. סבתא שלי, קרינה מיאלמה, המלכה של חיי. כמה זיכרונות יפים יש לנו ביחד. עם הפגישה שקיבלתי השנה הכי ארוכה שאפשר לבקש. לפרידה כה קשה מנשוא, כנראה לאישה כזו מיוחדת. זה היה חייב להיות בהדרגה כי באמת נופלה עטרת ראשנו. אני מודה לך על השנים היפות שזכיתי להכיר אותך ולגדול לצידך אישה עם לב זהב. אני לא אשכח בחיים את הנתינה שלך, האהבה, הסיפורים, הדאגה, ההכלה, הלדינו הרעותה, ושיחות עם החברות והאחיות בטלפון. הדסנדה שלך המקלחת, אותך מגיעה עם שקית מלאה בורקסים חמים והכי טעימים שיש. את הבורמי הלוסים בחנוכה, ואת זה שהיית חושבת על כל אחד ומכינה סלט אישי במיוחד עבורו. תמיד היית לי אוזן קשבת, התעניין, שאלת, בדקת, יעץ. היית אישה של סיפורים. כמה נהניתי להקשיב לך. ושירים, אין ילד במשפחה שלא ישב על הברכיים שלך ושמע את התורה. אני זוכרת את השיער הארוך ארוך שלך וכמה כעסתי עלייך שהסתפרת. לא רציתי לדבר איתך. הייתי נותנת על כל בשביל לדבר איתך עכשיו שוב. כמו פעם. לספר לך ושבאמת תביני שיש לך עוד נינה מדהימה שלא זכית להכיר איתו את תל הזהב בדיוק כמו שהיה לי ולאבא. השנים האחרונות היו לא פשוטות עבורי. אני מצטערת שלא הגעתי מספיק. כל כך רציתי לזכור אותך עם האופטימיות שלך, הצחוק ושמחת החיים המדבקת. קשה להתגעגע לאדם בעודו בחיים. אני מקווה שלא סבלת יותר מדי. תנוחי על משכבך בשלום, סבתא יקרה שלי והכי אהובה שלי. אני אזכור אותך לנצח ואני אשתדל להיות סבתא לנכדיי בדיוק כמו שאת היית עבורי. אני חושב שהקול שלי גם מספיק חזק, גם בלי מיקרופון. סבתא אהובה שלי, מקרידה נוענה מיאלמה. איך מתחילים לסכם חיים שלמים? איך אפשר להיפרד מהאישה שהיוותה אבן יסוד משמעותית למי שנהפכתי היום כאדם בוגר, שגידלה אותי וליוותה אותי בהמון רגעים משמעותיים בחיי. הדפים אינם מספיק ארוכים כדי לתאר איזו אישה היית. חמה, אוהבת, מצחיקה, אכפתית, והבשלנית מספר אחד שלנו. לעולם לא נשכח את מטעמי הילדות שהיית מכינה לנו, בהמון חום ואהבה כי לארח ולראות אותנו אוכלים, גם אם זה הדבר הכי קטן, היה מסב לך אושר. עזוב שהיית גם עקשנית, אכלת, לא אכלת, עכשיו אתה תאכל.
סבתא האהובה שלי, היה לנו קשר מיוחד. היינו יכולים לשבת שעות ביחד ולא להפסיק לדבר. להתעדכן אחד בחיי השני, לצחוק בלי הפסקה, ולשמוע שוב ושוב את סיפורי הילדות והמשפחה שלך. כילדה, נערה, אמא וסבתא. היה לך זיכרון מדהים וידעת לספר ולהסביר בצורה מרתקת, שהעבירה תחושה כאילו אנחנו ממש שם עכשיו. גם אם שמעתי את אותו סיפור פעמים רבות, הוא הרגיש כמו בפעם הראשונה. מודה שאני זוכר לא מעט ממה שסיפרת לי כדי להעביר לדורות ההמשך. לא מעט פעמים היית שואלת אותי, כשאני אמות, תספר לילדים שלך איזו סבתא הייתה לך? התגובה הראשונה הייתה שתפסיקי לדבר שטויות ואת איתי לעוד הרבה שנים. התגובה השנייה היא שברור, כולם ידעו ויכירו שלי הייתה את הסבתא הכי מושלמת בעולם. אומנם אין לי כרגע ילדים משלי. לצערי, ב4 שנים האחרונות זיכרונך התחיל לפגוד בך. אני זוכר את הפעם הראשונה שפגשתי אותך כשזה התחיל ושאלת אותי מי אני. הסתכלת עליי במבט של אדם זר. התחלתי לספר ולהסביר לך מי אני כדי לעורר את זיכרונך, ובסוף אמרת לי, גם לי יש נכד שקוראים לו עידן, אבל זה לא אתה. באותו רגע משהו בי נסדק. אבל לא ויתרתי והשתדלתי לבוא לבקר אותך כמה שיותר, לחבק, לנשק, לדבר, לספר לך את הסיפורים שסיפרת לי ולשיר איתך שירים, הדבר שיסב לך הכי הרבה אושר. זו הייתה הדרך שלי להודות לך, על שהיית עבורי כל השנים, ועל כל מה שהענקת לי, כי אני זכיתי להיוולד לסבתא הטובה בעולם. לסיום, ובהקשר למצב שבו אנו נמצאים במדינתנו כבר 82 יום, ואני כאחד מן החיילי מילואים שלוקח חלק, רוצה לשתף שסבתא שלי הייתה אדם ציוני מאוד, שחווה את כל מלחמות ישראל, ותמיד בין סוף הברכות שהיו יוצאות מפיה עבור המשפחה, הייתה מכניסה שאלוהים ישמור על כל חיילי ישראל, ויהיה בכוחם להמשיך להגן על מדינתנו האהובה. אני ביחד איתה מאחל את אותה ברכה. אהובה שלי, תמיד אזכור אותך, ולעד תהי חרוטה בליבי ובזיכרוני. שלום לכולם, תודה שהגעתם. סבתא שלנו מיאלמה, תודה על כל השנים היפות. תתרחק טיפה. על השיחות, העצות, האוכל, הצחוק, על הדינו. על הדוגמה למופת ששימשת כאם לאבא היקר שלנו, וכאישה לתפארת עבור סבא שלמה, זיכרונו לברכה. התמזל מזלנו להיות הנכדים שלך. תודה על מי שהיית. השם המשותף שלנו, לוסי, יישאר עכשיו איתי לעד. הסרטון האחרון שלנו הוא הסרטון שאני שרה לך את השיר הקבוע שאהבנו ולהבתי לשיר. ואפילו זכיתי לכך שלעיתים תצטרפי אליי או תחמיאי לי. אבא ביקש שאני אשלח לו את הסרטון הזה, ובזכותו יש לנו זיכרונות רבים מתועדים איתך. עכשיו הסבל מאחורייך ואת נחה לצד סבא. לאה לוסי עמדו, יהי זכרך ברוך, לא נשכח אותך לעולם. אדיו קרידה. סבתא יקרה, היית בשבילי הרבה, ותמיד תהיי, אני אוהבת אותך, ותמיד אני אוהב אותך. קשה לי. זהו. יהי זכר ברוך. כאן נכבד, אנחנו נצא למסע הלוויה, אבל זה מורכב כי קבוצת הקבר זה בהר שממול. בהר שממול הסבתא. אנחנו נשים את המנוחה באוטו שלנו, באוטו של חברת קדישא. אנחנו נצא הראשונים. אתם בינתיים תעלו על המכוניות, וכמה שיותר אנשים בתוך מכונית אחת, כי אין שם הרבה מקום. ופשוט אחרינו כולם דרך שער 5. יש שם 2 שערים צמודים, וזה כאילו, זאת אומרת, אחרי זה יגרום חבל, אבל הזמן זה אי אפשר לצאת. כי ניכנס דרך שער 5 ונצא דרך שער 6. אז אני מבקש, כולם אחרינו והכניסה רק דרך שער 5. בסדר? תודה. בואו,
הנה עידן, יורד התשלומים, הוא לא יודעים. יורד. מה הוא עושה, תואר שני? לא, מה הוא עושה? עבודת הוראה. אוקיי. איפה? בגורדון. לא, בינתיים הגיעו? נראה לי שהוא הגיע. עבירה, דע מאין באת, אולי אתה הולך, ולפני מי אתה תיתן דין וחשבון. מאין באת? טיפה סרוחה. ולאן אתה הולך? למכור עפר, רימה ותולעה. ולפני מי אתה תיתן דין וחשבון? לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אסור תמים פעולו ככל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. גדול העצה ורב העליליה, אשר עיניך פקוחות על כל דרכי בני אדם, לתת לאיש כדרכיו וכפרי מעלליו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עוולת אפו. אדוני נתן ואדוני לקח, יהי שם אדוני מבורך, והוא רחום, יכפר עוון ולא ישחית, ירבה להשיב אפו ולא יעיר כל חמתו. בבקשה דברים, מהפנים. וינו רם אדוני אלוהינו עלינו מעשה ידינו, כוננה עלינו מעשה ידינו, כוננהו. אשת חיים נמצא ורחוק, מפנינים יכרע, פתח בלב בעלה ושלה, לא יחסר, ימלא פתו ולורח, כל ימך עליה. יחסר צמר ושקית, בטח בחפץ כפיה, הייתה כאוניות סוחר, היא נרחב כתימה, ותקום בעוד לילה, ותיתן פרק לביתה, וחוק לנערותיה. זמנה השדה ותיקחהו, מפרי כפיה נתתרת, עברה בעוז מותניה ותאמץ זרועותיה. שעמד מטוב סחרה, לא יכבה באללה אלא נרח. ידיה שילחה בקישור, וכפיה דרכו פלט, כפה פרסה לעני, וידיה שילחה לעליון. לא פירה לביתה מושלת, מכל ביתה לבוש שנים. מרבדים עשה לו שש והקמה לשושה, וגם בשערים בעלה בשבטו, עם זקני ארץ, סדין עשתה ותמכור, וחגור נתנה לכנעני עוז והדר לבושה, ותשחק ליום אחרון, פיה פתחה בחוכמה ותורת חסד על לשונה. סופיה הליכות ביתה ולחם עצלות לא תאכל, קמו בניה וישירו בעלה ויהללה, רבות בנות עשו חיל, את עלית על כולנה שקר החן, הבל היופי אישה יראת אדוני היא תתהלל. תנו לה מפר ידיה ויהללוה, בשערים מעשיה. שרוי לך, שרוי לך, שרוי לך, מחו לך, מחו לך, מחו לך, מותר לך, מותר לך, מותר לך, אין כאן נדרים, אין כאן שמועות, אין כאן תלות, אין כאן שר עוונך. תכופר אנא בכוח גדולת ימיניך, תתיר צרורה קבל, רינת עמך סגבנו טהרנו נורא, נא גיבור דורשי חודיך כבבת שורם, ברחם טהרם, רחמי צדקתך תמיד גומלם, חסין קדוש ברוב טובך נא אל עדתך, יחיד גאה לעמך פנה, זוכרי קדושתך שבעתנו קבל, ושמע צעקתנו יודע תעלומות. לא, עד כאן. עד כאן שבת. לא מצרים את ה... לא, נראה לי לא קורא להסריט. לא מצרים את הגופה. אני חושב. אתה צודק. מלאכי רחמים, מלאכי שלום, יבואו הלום לקראת רוחה, מלאכי
רחמים, מלאכי שלום, יבוא הלום. לקראת רוחה יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן. אומר לאדוני מחסי ומצודתי אלוהי אבטח בו, כי הוא יציל לך מפח יכוש מדבר אבות בעברתו יאסך לך. ותחת כנפיו תחסד שינה וסוחרה מיתו. לא תירא מפחד לילה, מחץ יעוף יומה, מדבר באופל יהלוך, מכתב ישוד צהריים. פול מצדך אלף ורבבה, מימיניך אליך לא ייגש, רק בעיניך תביט ושילומת רשעים תראה, כי אתה אדוני מחסי. עליון שמת מעונך לא תאונה אליך רע, ונגע לא יקרב באוהליך. כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בכל דרכיך, על כפיים יישאו לך פן תיגוב בעבר רגליך. על שחל ופתן תדרוך תרמוס כפיר ותנין, כי בי חשק ופלטהו. אסגבהו כי ידע שמי, יקראני ואענהו. עמו אנוכי בצרה, אחלצהו ואכבדהו, אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי. אורך ימים אשביעהו ואראהו בישועתי. זה הקדיש, וזה לא עכשיו, אני אגיד לך, בסדר? לא עכשיו. קהל נכבד, מי שרוצה להשתתף בכיסוי עפר, בבקשה. שני קברים לימינך, ההורים שלך, אחד לפנייך, אחותך הקטנה, כולם מחכים לך. את תשמרי עלינו והם ישמרו עלייך. הוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשביע פה ולא יעיר כל חמתו. והוא רחום יכפר עוון ולא ישחית, וירבה להשביע פה ולא יעיר כל חמתו. מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע, לשארית נחלתו לא יחזיק לעדפו, כי חפץ חסד הוא. ישוב ירחמנו יכבוש עוונותינו, ותשליך בצולות ים כל חטאותם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם. מכתם לדוד שומרני אל כי חסידי בך. אמרת לאדוני, אדוני אתה טובתי בלעליך לקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי והמרבוע צבותם אחר מהרו, בל אסריך נזקיהם מדם ובל אשא את שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה תומך גורלי, חבלים נפלו לי בנעימים, אף נחלת שפרה עלי, אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסרוני חניותיי. שיביתי אדוני לנגדי תמיד, כי ממי בלמות לכן שמח ליבי ויגל חנן בשרי ישכון לבטח. כי לא תעזום נפשי לשאול, לא תיתן חסידך לראות שחת. הודיעני אור החיים, שובע שמחות את פניך, נעמוד ממך נצח. שיר למעלות אשא עיני להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי בעיר אדוני עושה שמיים וארץ. אל יתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני יצילך על יד ימינך יומם השמש, לא יתת יומם בלילה. אדוני ישמורך מתורה, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך מעתה ועד עולם. בשמחות. שנזכר בשמחות. את ישראל לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. כולם יחד. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בהנעת דברה חירותי וימליך מלכותי ויצמיח פורקני קרם משיחה וחייכון חיידכול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. אמן. שמי רבה מבורך לעולם מלא הלוויה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה בריחו
לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידיון, דעסקין באורייתא דבשתא, די באתרא דין ודי בכל אתר ואתר. יהיה לנה ולהון ולכל חינה וכבדה וחיי אריכי ומזוני רוויחי ורחמי מן קודם אלוהה מראי שמיה והרעה ואמרו אמן. יש שמה רבה מן שמיה, חיים ושרה וישועה ונחמה ושזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. שלום עלייך, גמרת לאה לוסי עמדו, בת רוזה ומרדכי. בשם חברה קדישה, בשם החברים והחברות שהתעסקו בך, בשם משפחתך, ידידייך וכל המלווים אותך, אני מבקש ממך מחילה. חס ושלום פגמנו באיזה דבר בטהרה, בנשיאת המיטה או בתיקון הקבר, סלחינה לנו כי שגגאי, וכל מה שעשינו היה לכבודך. לכי בשלום ותנוחי על משכבך בשלום ותעמדי לגורלך לקץ הימין. ויהי מליצה טובה בעד משפחתך וידידייך, ושלום וחיים טובים יהיה לנו לכל ישראל עד העולם, אמן. צדיק אתה אדוני וישר משפטיך, צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. צדקתך צדק לעולם ותורתך אמת, משפטי אדוני אמת צדקו יחדיו. באשר דבר מלך שלטון ומי יאמר לו מה תעשה, והוא באחד ומי ישיבנו, ונפשו עיוותה ויעש. הצור תמים פעולו כי כל דרכיו משפט, אל אמונה ואין עוול. צדיק וישר הוא דיין האמת, שופט צדק ואמת, ברוך דיין האמת וכל משפטיו צדק ואמת. אשת חיל נמצא ורחוק מפנינים בכלל, שקר החן והבל היופי, אישה יראת אדוני היא תתהלל, תנו לה מפר ידיה ויהללוה בשערי מעשיה. רחמנא דרחמנותא דילי, ובברא יתברו תראה על מעל מעדן ועל מעדה תבחנש בצדקניות וחזניות, דאב דרעותיהו במראה וקרב תוקפי מראה מעל קדמוי, דוכל הנפש האישה כבודה צנועה נכבדת. אמרת לאה לוסי בת רוזה ומרדכי דתפתרת מעל מעדן, רוח אדוני תניחנה בגן עדן. מלך מלכי המלכים ברחמיו יחוס ויחמול עליה, וילווה אליה שלום, ועל משכבה יבוא שלום. כדכתיב יבוא שלום ינוחו על משכבותם, הולך נכוחו. היא וכל בנות ישראל השוכבות עמה בכלל הרחמים והסליחות, וכן יהי רצון ונאמר אמן. בלעם מוות לנצח, ומחה אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים, וחרפת עמו יסיר מעל כל הארץ, כי אדוני דיבר. חיו מתך נבלתי כמון הכיסו, ורננו שוכני עפר, כי טל אורות עליך בארץ רפאים תפיל, והוא רחום יכפר עוון ולהשחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. אדוני הושיע, המלך יעננו ביום קוראנו. היה זרים, נכון? כן, בבקשה, זרי הפרחים. תהא נשמתה צרורה בצרור החיים, נפשה בטוב תלין, זרעה ירש ארץ ומנוחתה כבוד. כאן נכבד, יהי רצון, זכות זה שבאתם ללוותה בדרכה האחרונה, תהא למליצת יושר בעבורנו ובעבורכם, למשפחה יקרים. המקום ינחם אתכם בתוך שאר אבלי ציון וירושלים, ולא תוסיפו דאבה עוד מן השמיים תנוחמו. תם סדר הלוויה. יהיה בריא. חזק וברוך. ברוך תהיה.
טלפון שלו, תביא איתו. איך, אבל אנחנו כספים. עליה, כמה היינו מקפלות פיצה ביחד, לאה. תגיד לה שהרשמה לימוכים בשנה הבאה נבחרת בינואר. לא, הילד בגן מתחיל בשנה. בעצמי? באיזה גן? תתחיל בשנה. אפילו שמתי את שלי לעצמי. בואי, בתרופה תכניסי. לא, יש אחד, מה? בגן אחד, לא? אז לפחות עם הטלפון של נועם. תעשה לי היום דיברנו בטלפון ואמרתי לא רציתי שיתקו. מה? דוד, לחם מיליארד. תוריד אותי לתחנה שם. סבא עוד היה. שנה. ליאורי בית. לא לעשות עכשיו, קודם נוכל ארוחה. לחומוס. ביציאה לשתות 5 שחת אחד, יש שם
בחוף, חניות, בסדר? אתם מכירים? יאללה, אז נראה אתכם שם נשארת. שחררו אותו קצת, לא להיות בפרנימות מושגרות. הוא חייב לצאת מזה. שאלה לבוא, אמרה לבוא, כן. בטח שלא. השנה של אבא, בשבוע בטח. יש לכם עבודה. תגידי לו, לא, אולי פעוטון. שאל אותי. אבא בוא, אבא. פרס אלווה, בבר, פרס, אלווה, זה אלווה, בבטה, אלווה. כל הכבוד. איזה יופי, שעה טובה, חמודה. גברת חמודה. אני אוהבת אותך. את אוהבת אותי? כן? כן? הנה, בבר, בבטה. אלווה, זה אלווה. אלווה. ליה, זה אלווה. ליה. את רוצה לטייל? אז בואי, קומי. לטייל. את רוצה? כמודה. רוזה, את אהובה שלי, כמה שירים עוד לך אחוזה. כמה דקות יצאו החוצה? When I am down and oh my soul so worried, when troubles come and my heart's burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while, raise me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. Raise me up to more than you raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I
נשכו פתאום, אילו יכולתי הייתי חוזרת אלייך היום. אמא, איך בדמי ועמקי נשמתי דעתך נחושה. את וגם אני בשנאה באהבה בין כוח וחולשה. אמא, איך רציתי שתחבקי ותלטפי ותאמיני בי, אילו יכולתי הייתי עוקרת אותך מליבי. למה בית הנצח, ומכה שלא כתבה מכל פנים, ואיך אתה מנסים על חליים כזמן דיבר, והוא מצליח לבטח ומנקיץ ורלמו שוכני הפעל, ונתן לו אותו אליך ולפספים תפיל, הוא אמרו לך ורבו מלאשית, מלאשית דיבר אשר אמרו לך מקום, אז ראשי המלך עננו ויוקרנו. זוכרון השנה. ברכות חבר'ה, ברכות. שבע ברכות. בואו חברים. בוא, יאללה בוא.